שלום, אני עכשיו מראיינת את דוקטור חסון ג'מאל, רופא פנימאי בכיר, אימונולוג בכיר, עובד, כמה שנים אתה עובד ברמב"ם? 25-26 שנים. 26 שנים, היה מנהל של המיון ברמב"ם, ואני רוצה לראיין אותו על משהו קצת אחר. דוקטור חסון הוא דרוזי. עכשיו, קודם כל, האם אתה בכלל מאמין בגלגול נשמות? בהחלט. בהחלט. אמונה מוחלטת. אוקיי. אתה יכול להסביר קצת בקצרה מה זה אומר גלגול נשמות לדרוזים? כי אני לא רק לדרוזים, לאנושות, אני חושב שיש הרבה ספרות בעולם מסביב לנושא הזה, בלי הקשר לדת וגם עם הקשר לדת. אוקיי. ואם מאמינים בצדק אלוהי, אז לא ייתכן שאלוהים ישפוט אותנו על סמך חיים פעם אחת, כי אדם יכול לחיות בתנאים שהם סופר, ותנאים שהוא לא חסר לו שום דבר, ואז מערכת הגירויים של חטא ועונש היא אחרת, מאשר אדם שהוא אין לו מה לאכול וחי בעוני איום ונורא. אי אפשר להשוות אדם מהודו, מאיזה כפר נידח בהודו, לאדם שחי בפרוספריטי של הולנד או של דניה. ואם זה לא היה גלגול נשמות, אז בוודאי שלא היה צדק אלוהי. זו נקודה אחת. נקודה אחרת, אף אחד מאיתנו לא יודע מאיפה הוא בא, הוא לא יודע מאיפה הוא הולך. נקודה שלישית, אף דת לא הגדירה מה זה רוח. יש הגדרות של נפש, ויש הגדרות של גוף, ויש הגדרות, אבל מה קורה בעת המוות? משהו עוזב את גוף האדם. למה המכונה הזאת כל הזמן עובדת? ופתאום, גם לפעמים בלי מחלה הנראית לעין, או אפילו בלי מחלה הנראית למנתח פוסט-מורטם, הגוף הזה מפסיק לתפקד. חוץ מזה אנחנו יודעים שהתחושות שלנו הן לא רק תחושות גופניות, אלא תחושות מופשטות, תחושות אחרות, שבחלקם אין לנו הסבר גם למהות החוויה של התחושה. כך שיש הרבה דברים, בוא נגיד, רב הנסתר על הנגלה לגבי החיים שלנו, ולכן האמונה הזאת עוזרת במידת מה. דבר שלישי, דבר רביעי, שמבחינת הדרוזים זה חלק מהאמונה הדרוזית. אוקיי. מה שאני ככה קראתי על גלגול נשמות בהקשר לדרוזים, הם בעצם מאמינים, לפחות מה שהיה רשום, תגיד לי אם אני טועה אז תתקן אותי כמובן, שהגוף הפיזי שלנו הוא כמו קליפה לנשמה שלנו. זאת אומרת, מה שחשוב במהות של הבן אדם זה הנפש שלו, הדבר הזה שמתגלגל ועובר מאדם לאדם לפי האמונה של הדרוזים. נכון מאוד, אבל לא עד תומו מה שנקרא. מה זאת אומרת? כי הדת הדרוזית, הגוף משלים את הנשמה. ואם מעשיך, מה שנקרא בעברית, מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך, אותו דבר בקשר לגוף של האדם. אדם שמעשיו טובים, גם מבחינה גופנית, ירגיש טוב ויתפקד טוב. אדם שמעשיו רעים, אז יכול להיות תוך הגלגול עצמו, הוא ירגיש חולי ומגבלות וכדומה. כך שיש יחסי גומלין בין הגוף לבין הנשמה, והגוף מיועד כדי לעזור להנשמה להגשים את עצמה בחיים האלה. כי בלי הגוף, הנשמה היא מופשטת והיא לא יכולה להגשים את עצמה. אוקיי. אז איך זה בעצם מסתדר לך החשיבה שאנחנו נשמה בתוך גוף, וזה שאתה רופא שמטפל באנשים, נותן להם תרופות, עושה בדיקות, שולח אותם לבדיקות, איך זה בכלל, אין לך סתירה, אתה לא מרגיש שיש סתירה, אתה רואה, בוא תסביר לי קצת את שום סתירה לחלוטין. אני מסתכל על האדם כחלק גשמי וחלק רוחני. הגוף הוא החלק הגשמי של האדם. וככל שתוכל לעזור לאדם גם בנישה הזאת של החלק הגשמי, אתה יכול לעזור לו גם מבחינה רוחנית בצורה כלשהי. כך שאין לי שום בעיה. מבחינת אמונה במוות הזה, המוות הוא חלק טבעי בעיניי מחיי האדם, והוא קצוב. החיים שלנו קצובים, אתה מתכוון? החיים שלנו קצובים,
השאלה איך מגיעים, איך נפטרים, באיזה צורה, כל הדברים האלה לא דברים שניתנים לשלטתנו המוחלטת, אלא חלקית גם על פי הדת. מה זאת אומרת שלטתנו החלקית? הרי ידוע גם מבחינה רפואית, אם אנחנו שומרים על דיאטה, על פעילות גופנית, על שומנים נמוכים וזה, הבריאות שלנו תהיה מסוג אחד. אנשים משמנים שלא שומרים, הבריאות שלהם תהיה מסוג אחר. אז בוודאי הגורמים האלה משחקים תפקיד מבחינת הבריאות שלנו, מבחינת אורח חיים, בעיניי לא משחקים תפקיד, אבל זה לא מפריע לי להצמד לכללים הרפואיים המדעיים, ואני איך זה לא מפריע? לא מפריע לי כלום, כי אני מאמין גם כשאני עושה את זה, אני מכוון על ידי אלוהים לעזור לאנשים, אבל ההחלטה לגבי אורח החיים של אדם, לגבי זה מה שאני אעשה, היא נתונה בידי אלוהים שהוא דוחף אותי לעשות את הדברים האלה, ולהפסיק בעת מסוימת או לא להפסיק בעת מסוימת. הבנתי. זאת אומרת, אתה אומר, אני סוג של שליח של אלוהים בקטע של הריפוי הפיזי בדיוק. של הבן אדם. בדיוק. אוקיי, ואיך זה מתחבר לגלגול נשמות? הרי אם הנשמה עוברת מבן אדם לבן אדם, כן. ואתה טיפלת בבן אדם אחד, הוא נפטר, הנשמה שלו מן הסתם המשיכה הלאה והגיעה, היא מגיעה מיד או שהיא מגיעה אחרי? באותה שנייה שעוזבת את הגוף האחד, באותה שנייה כבר נכנסת לגוף האחר. הבנתי. ואז בעצם החיים של אותו בן אדם יהיו שונים, או שהוא יחזור על הטעויות שלו שהיו בגלגול הקודם? אפשר להניח שזה עוד פעם, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. אם הוא למד מהגלגול הקודם שלו והוא ישפר את עצמו, הוא יהיה יותר חזק, יותר מאמין יותר. לא ישפר את עצמו, הוא ילך בדרך אחרת לכיוון אחר. אין לזה. החוויה של החיים הנוספים זה עוד הזדמנות ועוד הזדמנות ועוד הזדמנות שניתנת לבן אדם. יש גבול להזדמנויות? כנראה שיש גבול מסוים מבחינת צורת החיים שלנו, אבל עוד פעם, על פי הדת הדרוזית, היקום קיים כבר כ-342 מיליון שנה. אוקיי. זאת אומרת, הרבה יותר מאשר ההיסטוריה האנושית, ואנחנו יודעים גם שעל סמך המדע, הרי אנחנו יודעים על היסטוריה האנושית של 10,000, 12,000 שנה, אנחנו יודעים שה-human being כבר קיים שנים על גבי שנים על גבי שנים. אם זה ילבש את צורה אחרת של חיים, לא. אבל אני יודע למה את מכוונת. האמונה הדרוזית טוענת על גן עדן ועל גיהנום. מה זה גן עדן וגם גיהנום? להבדיל מדתות אחרות. על פי האמונה הדרוזית מדובר על מושג מופשט בצורה כלשהי. זאת אומרת, אם אתה מאמין בגן העדן החיים שלך יהיו יותר קלים גם מבחינה גופנית, גם מבחינה נפשית, וגם אתה תתפוס את מהות האלוהית בצורה יותר עמוקה ויותר טובה. וגיהנום אתה תמשיך לסבול מחולי וכאב מתמשך בגלל שמעשיך לא היו טובים. זה גן העדן וזה גיהנום. לא אש ולא מלכות ולא שום דבר. ולא דברים אחרים שבדתות אחרות מדברים. ואתה באמונה שלך, כשאתה מטפל באנשים, אז אתה מרגיש שזה משהו שמקדם אותך, או לפעמים זה עוצר אותך? זאת אומרת, האם אתה תעשה עוד ועוד דברים לטפל באנשים, או שבאיזשהו שלב תגיד, אוקיי, זה תפקיד של אלוהים? לרוב מקדם אותי, אבל בשלבים מסוימים אני רואה שהחולה הוא חולה סופני, אז בדומה למה שנקוט בחברות מערביות, יש רגעים מסוימים שאתה צריך להודות על האמת, שהטיפול שלך מענה את החולה ולא מוסיף לו שום איכות חיים, וצריך לחשוב מתי להפסיק את הטיפול. אבל אני גם מצד שני בשום פנים באופן לא שותף ולא אהיה שותף להמתת חסד. כי מה? זה מקלקל את הגלגולים, או שזה לא קשור? זה לא מקלקל את הגלגולים, זה בניגוד לאמונה ולדרך חיים שלי. אוקיי. אבל אם מישהו מתאבד בעדה הדרוזית, נניח, זה משהו שמשנה לו את הגלגול, או שזה... לא ידוע לי אם זה משנה לו את הגלגול, אבל בוודאי שזה קונטקסט שלילי לחלוטין.
אוקיי, זאת אומרת הוא יתגלגל אחר כך ויסבול יותר? זה כפירה באלוהים. אוקיי, זאת אומרת יש סיכוי שבגלגול אחר כך הוא יהיה לו חיים יותר קשים בגלל ההתאבדות? סביר להניח. אוקיי. אבל זה לא משהו שאומרים את זה, זאת אומרת, למשל בדתות אחרות כן מדברים על זה אומרים את זה בפה מלא, וגם זה מתבטא אפילו בצורה כלשהי בעת טקס הקבורה. אוקיי, זה טקס אחר. זה אותו טקס, אבל בקשת המחילה נעשית בצורה אחרת. תמיד יש בקשת המחילה. אוקיי. טוב. יש לך עוד משהו שאתה רוצה להגיד ככה שנראה לך שלא... בהחלט, אני חושב שבסך הכל הנושא הזה זה נושא פתוח בכל החברות, לא משנה אם זה חברה מערבית, סינית, יהודית, אסלאמית או משהו אחר. באסלאם אומרים, יש משפט שתרגומו החופשי, אם ישאלו אותך מה זה רוח, תגיד שזה העניין של אלוהים, ולא ניתן לכם מהמדע אלא מעט. וכנראה שהמשפט הזה נכון מאוד ושריר וקיים עד היום, כי אם אנחנו מסתכלים על החברות האנושיות, גם במאה ה-20, גם במאה ה-21, גם במאות קודמות, אז גם חברות כאילו שהיו בקדמת התרבות האנושית, ירדו ברגעים מסוימים לדרג הנמוך ביותר שאפשר להעלות אותו, עשו ג'נוסיידים לעמים אחרים, וזה אומר שהמדע וכל הדברים האלה הם כפופים לטבע האנושי שאנחנו עדיין לא מבינים אותו די. אמת. גם אני חושבת ככה. תודה רבה לך דוקטור חסון.